לעולם שוחטין בין ביום ובין בלילה, אבל אין שוחטין בלילה, אלא לאור האבוקה או אור חשן. אבל אין לשחוט כנגד הלבנה, וכן אין לשחוט ביום במקום אפל, ואם שחט, שחיטתו כשרה. השוחט בשבת וביום הכיפורים, אף על פי שאילו היה מזיד בשבת מתחייב בנפשו, והיה לוקה ביום הכיפורים, שחיטתו כשרה. אמנם מצד מעשה שבת במזיד, אסור לו לעולם לאכול מהבשר, ובשוגג מותר לכולם במוצאי שבת. רבים נמנעים מלאכול לב של בהמה שהוא גורם לשכחה, כמבואר בגמרא בהוריות, והוא הדין לגבי לב של עוף. ולדברי המקובלים טוב להיזהר גם מלאכול מוח או כבד של בהמה או עוף. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.